זה אחד המקרים המזעזעים ביותר. אני מודיע שבידינו חמישה חשודים. הרוצח של דני כץ, לצערנו, מסתובב בחוץ, חופשי. זה אחד מעיוותי הדין הקיצוניים ביותר שהיו בארץ. אמרו, היא לא מצאנו את הרוצח האמיתי, אנחנו רוצים להרביש את התיק. אני רוצה את האמת. כל אחד עכשיו, מה שהיו עושים לי, כל אחד יגיד רצחתי. הם ישבו 30 שנה בכלא, לא עוול בכפם? כן. תיק דני כץ, נפתח.